פרק ח. ויהי מקץ 20 שנה, אשר בנה שלמה את בית אדוני ואת ביתו, והערים אשר נתן חורם לשלמה, בנה שלמה אותם, ויושב שם את בני ישראל. וילך שלמה חמת צובה, ויחזק עליה, ויבן את תדמור במדבר, ואת כל ערי המסכנות אשר בנה בחמת. ויבן את בית חורון העליון, ואת בית חורון התחתון, ערי מצור, חומות דלתיים ובריח. ואת בעלת ואת כל ערי המסכנות אשר היו לשלמה, ואת כל ערי הרכב, ואת ערי הפרשים, ואת כל חשק שלמה, אשר חשק לבנות בירושלים ובלבנון, ובכל ארץ ממשלתו. כל העם הנותר מן החיטי, והאמורי, והפריזי, והחיבי, והיבוסי, אשר לא מישראל המה. מן בניהם אשר נותרו אחריהם בארץ, אשר לא חילום בני ישראל, ויעלם שלמה למס עד היום הזה. ומן בני ישראל, אשר לא נתן שלמה לעבדים למלאכתו, כי הם אנשי מלחמה ושרי שלישיו ושרי רכבו ופרשיו. ואלה שרי הניצבים אשר למלך שלמה, 50 ו-200 הרודים בעם. ואת בת פרעה העלה שלמה מעיר דוד לבית אשר בנה לה, כי אמר, לא תשב אישה לי בבית דוד מלך ישראל, כי קודש המה אשר באה עליהם ארון אדוני. אז העלה שלמה עולות לאדוני על מזבח אדוני אשר בנה לפני האולם. ובדבר יום ביום להעלות כמצוות משה לשבתות ולחודשים ולמועדות 3 פעמים בשנה, בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות. ויעמד כמשפט דוד אביו את מחלקות הכהנים על עבודתם, והלוויים על משמרותם, להלל ולשרת נגד הכהנים לדבר יום ביומו, והשוערים במחלקותם לשער ושער, כי כן מצוות דוד איש האלוהים. ולא שרו מצוות המלך על הכהנים והלוויים לכל דבר ולאוצרות. ותיקון כל מלאכת שלמה עד היום מוסד בית אדוני ועד כלותו שלם בית אדוני. אז הלך שלמה לעציון גבר ואל אלות על שפת הים בארץ אדום. וישלח לו חורם ביד עבדיו אוניות ועבדים יודעי ים, ויבואו עם עבדי שלמה אופירה, ויקחו משם 450 כיכר זהב, ויביאו אל המלך שלמה.